שלום לקרן רווה, גרפולוגית משפטית ומומחית לכתבי יד וזיופים. שלום שי. כן, אנחנו מדברים איתך היום על זיהוי מועד הכתיבה של מסמך באמצעות גרפולוגיה. אולי בהתחלה תתארי לנו את הסיטואציה שבה עולה בכלל בעיה של מועד כתיבה של מסמך. בוא נגיד שאני ואתה עשינו הסכם בינינו, שכל יום בבוקר אתה מביא לי למיטה שתי ביצי עין, וחתמנו שנינו על המסמך, ואחר כך, אחרי שבוע שהכל מתנהל, אני באה אליך ואומרת, אבל איפה המיץ תפוזים? ואתה אומר לי, אבל לא מדובר על מיץ תפוזים. ואז אני מראה לך שאתה הסכם, בעצם יש שם שורה שכתוב, וגם מיץ תפוזים. אתה אומר, אני לא חתמתי על כזה דבר. אני אומרת לך, הנה זה כתוב. מה קרה? הוספתי את זה אחר כך, אחרי שכבר חתמת. זה בעצם דוגמה טובה, כמובן יש דברים הרבה יותר מהותיים ורציניים מהמקרה של, שסיפרתי, שבעצם אפשר לראות שהייתה תוספת, אחרי החתימה, תוספת למכתב, בזמן מאוחר יותר. כיצד באמת מזהים את המועד של הכתיבה? מה הסימנים שהגרפולוג מחפש? זה תלוי במקרה, אבל במקרה דומה לשלנו, סביר להניח שאם חתמנו איזשהו הסכם והטקסט התפרס על הדף בצורה טבעית ושווה, אז אם פתאום הייתי צריכה להוסיף עוד שורה, אז המקום שהיה לי בשביל להוסיף את השורה הזו, אז הוא היה יותר מצומצם, ולכן הייתי צריכה לעשות דברים מסוימים כמו להקטין את הכתב או לצופף אותו, כדי שהוא ייכנס במקום שנשאר לי. אני כמובן צריכה להיזהר על החתימות לא לעבור עליהם, כך שיש משהו שהוא ייראה למומחה שונה בקטע הזה של הטקסט שנוסף מאוחר יותר מאשר קודם. שלא דבר על כך שיכול להיות שהשתמשתי בעת אחר, וברגע שזה זמן אחר של כתיבה, אז המצב רוח שלי קצת אחר, אז יכול להיות שהכתב גם השתנה. יש הרבה סימנים שזה משאיר. באלה עזרים משתמש הגרפולוג כדי להוכיח את הטענות שלו? זו בדיקה מגוונת. אם יש חשד שמדובר בעת אחר, צריך לבדוק את הצבע. זה הגדלות ולראות איך העת בעצם נכנס ונספג בדף, בסיבים של הדף. פה נדרשת הגדלה משמעותית. אפשר להסתכל על כל הארגון, על כל איך בעצם שהדף, את הפריסה של הכתב על הדף, כמו ש... נתתי בדוגמה, שם אנחנו נגלה את זה. לחץ שונה, ייצוג אותיות אחר, בכל מקרה הוא הרפתקה משל עצמו, וחלק מה שיפה בתחום הזה, זה שתמיד נדרשת יצירתיות. אני לא יכולה להגיד לך תמיד אני אבדוק את זה, או תמיד הבדיקה הזאת תיתן את הפתרון, אלא באמת צריך לעשות בדיקות מגוונות כל פעם מחדש. האם גרפולוג יכול לטעות? מה עושים כשגרפולוג אחד טוען טענה וגרפולוג שני טוען טענה הפוכה לגמרי לגבי אותו מסמך ממש? זה תלוי במקצועיות, בידע, בניסיון ובהשכלה של הגרפולוג הזה. צריך לבדוק איך כל אחד הגיע למסקנה שלו. אני רוצה להאמין שגרפולוג מספיק מקצועי יגיע למסקנה הנכונה. וצריך לראות, האם יכול להיות שהוא לא עבד עם מקור אלא עם צילום, האם יכול להיות שהוא פספס בדיקה מסוימת. ששופט צריך בעצם להחליט בין שתי חוות דעת סותרות, הוא יבדוק את תהליך העבודה, ויראה גם למי שיותר ידע בנושא, וגם באיזה אמצעים השתמש הגרפולוג כדי להגיע למסקנה שלו. ולסיום, אולי תוכלי לספר לנו על המקרה הכי מיוחד של זיוף מועד כתיבה שאת נתקלת בו. אוקיי, יש לי סיפור ככה עסיסי על איש דתי מבוגר שהגיע למשרדי וסיפר שאביו הקשיש נפטר חודש לפני שהוא הגיע. ומדובר היה במשפחה מאוד עשירה, עם הרבה מאוד נכסים, וכשבוע לאחר השבעה, פתאום צצה אישה שטענה שהיא בעצם הייתה בת זוגתו
מהצד ובסתר הרבה שנים. יש לציין שהאיש היה נשוי לאותה אישה מעל 50 שנה, והאישה שצסה טענה שהיא בעצם שותפתו הסודית לחיים, יש להם גם בת משותפת, והציגה מסמך שבו הוא מתחייב על כך שדואגים לכלכלית ולביתה עד סוף ימיהם, וגם היה שם חלק שמדבר על כך שהבית המאוד גדול והיקר שהוא חי בו עם אשתו כל השנים יימחר והכסף יעבור לידי האישה האחרת. וכשהגיע אליי האיש הדתי במבוכה גדולה יש לציין, הוא בדק, ביקש קודם כל לראות האם החתימה נכונה, האם החתימה היא של אבא שלו, וכן, החתימה הייתה של אבא שלו. אבל, אגב, הכתב, גוף המכתב היה בכתב היד של האישה. ואז הוא ביקש ממני לראות האם יש פה עוד משהו שאפשר לבחון, ובבחינה מדוקדקת ראיתי שלמעשה אותה פסקה שמדברת על מכירת הבית הגדול והעברת הכסף לאישה, למעשה נוספה מאוחר יותר, וראיתי שהיא נכתבה יותר בצפיפות, בסוף העמוד הראשון, כשבעצם משתדל להתחשב בגבולות הדף ובגבולות הפסקאות, כדי להכניס שם את הפסקה הנוספת. אם זו הייתה תוספת שהם היו מוספים בזמן השיחה, סביר להניח שהוא היה חותם גם ליד התוספת הזו. והמשפחה השתמשה בזה כדי להשאיר אצלהם את הרכוש הזה. טוב, זה היה מרתק. קרן רווה, גרפולוגית משפטית ומומחית לכתבי יד וזיופים, תודה רבה לך. תודה רבה, שלי.